יוצא דופן רשמו התקשרות, אולי הוא מעיד משהו על המצב הפנים ישראלי, כי הוא מיועד לזוגות מעורבים. אחד חוזר בתשובה, השני לא. שלום אביטל ברעם. שלום. יחד עם בעלך עמי, ייסדתם את הארגון הזה, התקשרות שמו, וזה כמו בכל המקרים, מתחילים סיפור אישי שלכם. נכון. תספרי לנו אותו בקצרה. אחרי שנפנו בעלי חזר בתשובה, ומצאנו את עצמנו בצרות, לא יודעים איך לחגוג שבת, איך לחגוג חגים, איפה להיות לשבת, מה עושים עם חינוך הילדים, והמשפחות הן כמובן משפחות שלא שומרים תורה ומצוות, ואי אפשר לבלות איתן בחגים. ומכאן הוא כאן באמת הצורך, גם יצרנו קבוצה לעוד זוגות חברים שהכרנו שנמצאים במצב דומה, ונחשפנו לאנשי מקצוע שמבינים את המורכבות הזאת, והדבר הלך והתרחב ועד שנוצר באמת הארגון שיצר מקום כזה לשבתות, לחגים, לתמיכה מקצועית במורכבות שזוגות כאלה מתמודדים. אני רוצה לצרף אלינו זוג שכזה. שלום לעמית כץ. שלום וברכה. ושלום לרעייתו דנה כץ. שלום שלום. עמית, חסיד ברסלב אפשר להגדיר? ראוי להגדיר. לא ראוי להגדיר, הוא מנסה להיות חסיד ברסלב. תנסה בעזרת השם ברח. אוקיי, ודנה מנסה פחות. חילונית למדי. אוקיי, עמית, בעצם אתה השתנית לה, היא התחתנה איתך כמו שאתה. אז פתאום התחילו לנשב בבית רוחות חדשות. כן, הייתי אומר שזה יותר מהנקודת מבט החילונית, או לא שומר תורה ומצוות, אפשר לומר שהשתניתי, אבל האמת לאמיתה אני אותו עמית, פשוט הובנתי עצמי, דבר שלא ידעתי לצערי לפני, אבל ואני מרגיש לא שנאלצתי לפעול בהתאם למדינות שלי שהשתנו, לא מאיזה מהלך שינויים באופי שלי או במהות הפנימית שלי. ודנה, איך הגעת לשינוי הזה? למרות שאני מבינה את ההגדרה שלך שזה לא בדיוק שינוי, ובכל זאת זה לא משמעתי גם מתחת לחופה. אני יותר בפשטות שמישהו שלא ידע שהוא חזר בתשובה פוגש אותו ברחוב ובטוח שיזהה אותו, אז כנראה שכן יש איזשהו שינוי, אבל באמת הוא יותר חיצוני ושינוי של מנהגים ופחות שינוי של אופי. אני הגעתי, התגובה שלי התחלקה לכמה חלקים. קודם כל בהתחלה לא האמנתי רק שהוא אמר לי שהוא בעצם לא חוזר בתשובה, אחר כך הבנתי שהוא חוזר בתשובה והייתי בשוק, ואחר כך התחלתי להפנים את זה והתחלתי לחשוב מה עושים הלאה, והדרך להתקשרות הייתה קצרה. הגעתם לסדנה שלהם, נכון? האמת רק אחרי שנה של חיפושים הגענו לסדנה, אבל כן. מה עושים שם? סליחה, כאילו זה כזה, כל אחד קם ואומר זה הרי משהו קבוצתי, אז כל אחד קם ואומר אני עמית וכך וכך, איך זה עובד? אנחנו בעיקר מאוד מרחמים אחד על השני. מי? דתיים על החילונים על הדתיים? לא, אני צוחקת. האמת היא שחשבתי גם בהתחלה שנבוא וזה מאוד מספר ונתלונן ביחד, והחילונים ידדו אחד את השני והדתיים אחד את השני, ולמזלי זה ממש לא מה שקרה. הסדנה בעצם השגיש אותנו עם אנשי מקצוע מכל מיני תחומים, אם זה יועצת זוגית, יועצת תקשורת, מומחית בחינוך, ובעצם למעשה שמענו סדנאות, שמענו הרצאות שבעצם נתנו לנו כלים מעשיים איך עושים את זה, איך ממשיכים לחיות בבית שמח ושלם ומאושר למרות הפער האידיאולוגי. אגב, אביטל ברעם, את ובעלך הפסדתם את התקשרות, אבל מה שנקרא דפקתם את השיטה, כי לאורך השנים את הצטרפת אליו, נכון? כן, אבל זה לא העניין. זה לא שמטרת התקשרות זה לבוא בסוף שדנה תחבור לעמית? לא, ממש לא. במשך שנים קודם כל חיינו כך כזוג באמת עם פער אידיאולוגי. זה לא שמיד אני חזרתי בתשובה, זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, שבעצם מתאפשר דווקא מתוך זה שלמדנו לחיות כזוג עם הפער. אחרת זה לא היה, אחרת זה היינו ממשיכים אולי להתנגד זה לזה. אבל אנחנו מכירים זוגות רבים ולווים לזוגות רבים במהלך השנים שהתקשרות
מסוימת ששומרים עדיין על שוני, אבל מצליחים להקים משפחה טובה, עם חינוך טוב לילדים, עם פתרונות מאוד יצירתיים. כל משפחה זה הדרך שלה. אז תספרי לי קצת על הפתרונות היצירתיים האלה, כי זה נוגע ליום יום, משבת, לקשרות, ליחסים בין איש לאשתו, לחינוך הילדים, למה לא? נכון, נכון, וזה באמת מה שאנחנו מעצבים בסדנה, שהיא, כמו שדנה הזכירה, מלווה על ידי אנשי מקצוע שמבינים את המורכבות הזאת, אם זה רב, שיכול לתת היתרים הלכתיים וגישה רוחנית אמיתית למצב הזה, לשלום בית, ואם זה חינוך ילדים, מנחה לחינוך ילדים, גברת נינה פייג, ופסיכולוגית גברת אסתר מייזליס, ויועצי תקשורת שלנו מלמדים את הזוג לדבר, או אפילו איך לריב, כדי שבאמת הם יוכלו למצוא את הפתרונות שמתאימים להם. כל משפחה יש לה דרך אחרת. בוא נדע, ישמע טוב לכל זוג, אגב, דרך בלי קטן. זהו, אני חושב אני יכולה להוסיף על בעניין. אני יכולה להוסיף זוג, אבל בכל זאת יש את המורכבות הזאת, כמו שאת נגעת בזה, זה נוגע בחיי היום-יום בכל פרט ופרט. איך אוכלים, איפה אוכלים, לאן יוצאים לחופש, איפה הילדים לומדים, איך מתנהגים במשפחה שהיא משפחה חילונית, איך היא מקבלת את הבן זוג או יוצרת לחצים על אחד מבני הזוג מכיוון שהם חזרו בתשובה. יש המון התמודדויות שבכל זאת מאפיינות את הזוגיות הזו. כן, דנה, רצית לומר משהו? כן, רציתי להוסיף קודם כל על הזיטל, ורציתי להגיד שבאמת שאני הגעתי בתור חילונית במשפחה, שהגעתי לסדנה, ראיתי שני חב"דניקים פותחים לי את הדלת ואמרתי וואי איך נפלתי למלכודת. והייתי בטוחה שהנה רבע שעה והם מתחילים להגיד לי איך הפתרון הוא שכולנו ונשמור מצוות ואין דרך אחרת, ויאמר לזכות הזיטל שאומנם היא בחרה בדרך מצוימת, אבל היא זוכרת טוב מאוד ויודעת טוב מאוד איך מרגיש הצד שנשאר חילוני, ומעניקה המון כלים ותמיכה בלי שנרגיש, זאת אומרת, אני לא מרגישה שאדם דתי מדבר אליי, הוא מנסה לדחוף אותי לאיזשהו כיוון, בכלל לא. ואני חושבת שבמשפט אחד לא נחפור לכם לתוך המטבח ולתוך הבית ולתוך הילדים, אבל אם יש אמון משותף ורצון משותף אז אפשר. עמית, השתתקת לאחרונה ואפשר להסכים על זה? לגמרי, אני חושב שבאמת שמבינים, אני חושב עיקר העבודה בהתקשרות בעצם העובדה שאתה מגדיר את עצמך את העבודה על הזוגיות שלך, שבאמת כמו שעות זה לבוא את נכון, וכארי השקפיים לא רק, הם נותנים שלמות, הם נותנים לך יכולת לקבל ולהכין את השני ולהכין שלמות, ואז באמת אפילו סיפורים שלרוב אני שומע אומרים שהדתיים הם ככה כופים את דעתם והכל, ותמיד כל הפשרות הם מהצד השלמים. אני חושב שזה באמת לעשות החלטות ביחד. אוקיי, תראו, נשאר על דבר אחד, לארגן את זה גם, אתם יודעים, לא רק בתוך הבית פנימה, אלא בתוך המדינה כולה, וגמרנו. עמית ודנה כץ, אביטל ברן, תודה רבה לכם. תודה רבה. דינגלים, תודה רבה.